איפה זה כתוב בתורה שהסימן שאדם הוא חכם, שני סימנים. מי יודע מה הם שני הסימנים שמראים שאתה חכם? אחד כבר אמרנו, בושה. ומה השני? יראת השם. ראשית חוכמה, יראת השם. יפה מאוד, יראה. פחד. בושה ופחד, אם בן אדם הוא פחדן וביישן, סימן שהוא חכם. אם אין לו בושה ואין לו פחד מכלום, מה הוא? בושה, בושה. מה הוא? פעם שלישית, מה הוא? פלגמט. זה היה לא נשמע יותר מדי התרשות. אתה יודע כמה גויות ששומעות אותי בעולם אומרים לי, רבי, I am the Christine that you're talking about, אני יודע. מה אתה עדיין להם עכשיו? I'm listening to your lecture, I want to convert. I am the Christine that you're talking about in your lectures. תשמעו טוב. אדם הראשון, איך שאכל מעץ הדעת, מה הפעולה הראשונה שהוא עשה? התלבש. הלך לחסות את הערווה שלו. התבייש. האדם ואשתו התביישו שהם עירומים. רואים מכאן שאיך זה נכנסה בהם דעת? הפעולה הראשונה שזה גרם זה לבושה. בושה זה סימן שיש לך דעת. אם אתה לא מתבייש, אתה עומד בטלוויזיה ערום, צוחקים עליך בכל העולם, סימן שאתה שותה. ויש היום אנשים, במיוחד החילונים, אבל גם הרבה דתיים שיש בהם קלקול עמוק. הם כל הזמן מתלוננים, אל תהיה מפחיד כבוד הרב. לא, יותר מדי אתה מלחיץ אותי. אני לא יושן בגללך בלילות. פחד. למה לא באת? אני אגיד לך את האמת, פעם, פעמיים באתי, הכנסת אותי ללחץ, אני לא יכול לשמוע יותר. מפחיד. אבל בתורה כתוב, ראשית חוכמה, יראת השם. שלמה המלך, שהיה הכי חכם בהיסטוריה, נתן המלצה. מה היא? אשרי אדם מפחד תמיד. מי שחכם מפחד כל הזמן. והמשפט האחרון להיום, שלי, עד שנגיע למנה העיקרית, שמעו טוב, כל דקה בחיים של האדם, יהודי, גוי, דתי, חילוני, לא משנה מי אתה, זכר, נקבה, מה שאתה רק רוצה, כל דקה בחיים שלך מעורב בפחד. אין רגע בחיים של האדם שהוא לא פוחד לפחות מדבר אחד. פוחד מאשתו, פוחד מהשותף, פוחד מהמס הכנסה, פוחד מהשוטר בכביש, פוחד שהסחורה תיגנב, פוחד שהמחיר ירד, פוחד שהדולר יתמוטט, פוחד שהקבלן לא יגמור לו את הבית בזמן, פוחד שאשתו תבגוד בו, פוחד לאבד את הטלפון, פוחד להיות, יש לו עכשיו שיעול, פוחד שאין לו דלקת ריאות, אשתו אומרת שיש לה כאבים בחזה, פוחד שיש לה סרטן השד, היא עכשיו לא ישנה כבר חודשיים עד שיתנו לה את התוצאות של הבדיקה, עד שיהיה לה תור, היא בלחץ, 1 מ-8, אולי אני עומדת לגמור. אין דקה בחיים שאדם הוא משוחרר מן הפחד, אין כזה דבר. לעולם אדם לא מתלונן על הפחדים שלו. רק בדבר אחד הוא כל הזמן מתלונן. שהפחד קשור לדת, לא רוצה לשמוע, מוקצה מחמת המיאוס. אל תזכיר לי עונש. אל תגיד לי הקדוש ברוך הוא, אל תגיד לי גיהנום, אל תגיד לי השם מעניש, אין כזה דבר, השם הוא רחום וחנון, אין כזה דבר עונש, אל תלחיץ. כל דבר, רופא כשר, שוטר כשר, אשתו כשר, שותף כשר, הכל כשר. לעולם הוא לא מתלונן, הכל הוא חי עם זה כי הוא מבין שזה העולם. רק בדבר היחיד שמותר לו לפחד, כל שאר הדברים אסור לפחד, אתה חייב לפתוח בהשם.
אמונה וביטחון שאתה לא פוחד מכלום, אלא רק מהשם. ברגע שאתה פוחד מאדם בשר ודם, אתה רחוק מאמונה בהשם. אתה צריך לעבוד חזק על האמונה שלך. מי שמאמין בהשם לא פוחד משום דבר, אלא רק ביחסים שלו עם בורא עולם. שום דבר אחר לא מפחיד אותו. אני עם השם בסדר, כל השאר זה לא בידי. זה רצון השם. אני לא בסדר עם השם, איך אני אלך לישון היום בלי תשובה? זה צדיק אמיתי. כל הדברים שאסור לפחד, הוא מפחד ואין לו עם זה בעיה. הדבר היחיד שהוא חייב לפחד, כל החיים שלו ורגע אחד אסור לו להפסיק לפחד, זה מהשם. ואת זה הוא לא מוכן לעשות בשום פנים ואופן.